בריוחי אשרי יולדתך שלום לכם, כאן יהודה שוקרון, וגם אני, בעזרת השם בלי נדר, מצטרף לקריאת הזוהר שארגון בחגבי הסלע, דבר נפלא ואדיר, וישר כוח גדול על המיזם האדיר שמרנן ורבנן שליטה תומכים בו, וגם במקביל האומנים תומכים בדבר הנפלא והקדוש הזה. חזקו ואמצו, ובזכות הזוהר הקדוש, בדא איפקון מן גלותא, בזאת נצא מהגלות, בעזרת השם, שורות טובות.